אף פעם לא תכננתי להיות אב חורג. תגיד לי, איפה נעמת? אני קם ואני רואה את הבת שלך פתאום מסתכלת עליי שאני ישן אצלך במיטה. אני לא מאמינה. תספר לו? ברור שהיא תספר לו, זה אבא שלה. לא קמים בבוקר ואומרים, יש לי סטארט-אפ, אכיר מישהי עם ילדה בת שבע, ונתחיל משם. אבל התאהבתי, והיא הגיעה עם תוספת קטנה. היי! מה אתה עושה פה? תגיד לי, אתה נורמלי? אני באתי לקחת את פרני. בחוץ פנית. פרני, ראי פעם את האיש הזה? את יודעת מה יש לו בתיק? בטח פצצה. מחבל! זה לא פרי, באת ביום של אבא שלי. מה אכפת לי באיזה יום זה? 700 מקסימות עוברות פה כל לילה, אז מה, אני מבדל להם את הילדה? אבא היה אצלכם בבית? אני לא אומרת לו כלום האב או האם החורגים הם רעים, מפרקי משפחות. אוף, היא לא אמא שלך, רק שלי. פרני, את לא מודאגת שאני אחטוף לך את האמא או משהו כזה? חטפת אותה לאבא שלי. אבל המציאות היא בלגן. אני לא רוצה לקחת אותה יותר, בסדר? היא מורכבת. אמרת לאישה הזאת שאמא היא איזה חברה שלך. היית צריך להגיד לה שהיא החברה שלך. אתה שיקרת בכוונה. היא מטלטלת. אתה חייב לעזור לפה. או, אמא שלך לא רוצה לראות אותי יותר. אתה יכול לקחות לבית חולים. ולפעמים היא אפילו כואבת. אבל אתה בוכה. אני לא בוכה. סתם מהגשם. אבל דבר אחד בטוח. אהבה לעולם לא חורקת. יו, אפשר לתקוף? מה את אומרת? אולי נעשה עלייך סרט? סרט על סתם ילדה, זה משעמם. אתה, יש לך כבר ילדה? כלבה זה קטן עליך. סיימת את זה? יש לך? 10%.